אני זוכר, לפני מספר חודשים ראיתי סרט. והסרט הזה גרם לי לחשוב שוב, נתן לי תקווה לעשות אלבום שני. אז הרמתי טלפון לפטריק סבק. ווואלה, כמה שבועות באולפן, ובן אדם החזיר לי את האמונה, את התקווה באנשים, את הרצון לעשות מוזיקה, ובאמת, להגשים. היינו שומעים שיר, ועוד שיר, ועוד סקיצה, ועוד כיוון. לומדים, נופלים, מקליטים, מוחקים, בוכים. ובעיקר מנסים לדייק את הלב שלנו. בשעות הכי מאוחרות בלילה, של אלוהים יש הרבה יותר זמן בשבילנו, כי השאר כבר מזמן הלכו לישון. הייתי חולם, וביחד פשוט היינו מגשימים. מהאלבום הראשון עד האלבום השני עברו הרבה מים בנהר. הרבה חלומות, הרבה סיוטים, הרבה דברים שעברנו, בחיים האישיים, בחיים המקצועיים. כל הדברים האלה פשוט עלו על דף. לפעמים דברים שכתבתי לבד בלילה, לפעמים שירים ששלחו אליי פתאום. חלמתי שזה יהיה אלבום שונה, מאתגר מוזיקלית, שיהיו בו שירים שיחזירו לאנשים את החיוך, למי שקצת איבד אותו. קצת אופטימיות בעולם הזה, אה? גם כשגלים סוערים, גם כשהנפש תפוסה. חלמתי שיהיו בו שותפים, הנגנים הכי טובים שאני מכיר. חלמתי לסגור אולפן לכמה ימים, ולהביא את ההרכב שלי, ויאללה, בואו נקליט את האלבום הזה. וביחד עם אנשים מטריפים ונשמות שאני מחובר אליהם, פשוט הגשמנו. לפני כמה חודשים ראיתי סרט שגרם לי לחלום, אז עצמתי עיניים חזק וביקשתי להגשים. 11 רצועות שאני שמח לברוא לעולם, לשחרר לעולם ומאחל להם דיוקים קטנים וגדולים, ואינצ'אללה שיפתח לכם את הלב, הכי גדול שיש. אבל איפשהו בתמימות שלי, אני עוד מאמין שזה מסכם תקופה, לידה חדשה. ועכשיו זה הזמן לעצור, לנשום, להיכנס להיריון שלישי ולחשוב מה הלאה. בינתיים תתייחסו לילדים האלה יפה, אה? שלכם ובשבילכם. בניה. אצל העולם